לגבי יום הכיפורים, אז מדוע הוא לא מכפר על עבירות שבין אדם לחברו? ואם גם אפשר להסביר למה אחרי ג' פעמים ששואלים סליחה מהחבר, אז כבר זה נחשב כמחול. אז קודם כל נענה על ראשון ראשון ועל אחרון אחרון. ראשית, מדוע מצוות שבין אדם לחברו אין המקום לכפרה? התשובה היא שאנחנו נמצאים בעולם הזה. או אני אשאל את השאלה ברשותך באופן קצת שונה, כדי שעוד יותר נחדד את השאלה. אנחנו למדנו שאין עוד מלבדו. וכל מה שאני רואה שפועל כלפיי, בעצם הקדוש ברוך הוא פועל כלפיי. דהיינו, אם אני פגעתי בחברי, פגעתי בקדוש ברוך הוא, לא פגעתי בחברי. אם חברי פגע בי, זה הקדוש ברוך הוא פגע בי, כדי לאמן אותי. יוצא שאם אין עוד מלבדו, אז זה הכל הבורא יתברך. אז אם זה הכל הבורא יתברך, אז בשביל מה אני צריך לבקש שיחה מהחבר? אני מבקש שיחה מהבורא יתברך. אומר לי, הבורא יתברך, זה נכון, ככה היה ראוי שתעשה, אבל אין לך אפשרות כזאת. כי כל תפיסה של האדם זה מהחוץ אל הפנים. באותם דברים שהוא לא יכול לתפוס אותם בצורה פנימית, הוא צריך לפעול מהחוץ אל הפנים. לכן כאשר הוא פוגש את חברו, והוא רוצה לפגוש את הקדוש ברוך הוא, אז הוא צריך להבין שרק בפעולה כלפי חברו הוא יפגוש את הקדוש ברוך הוא. במקומות שבהם הוא פגם, במקום הזה הוא צריך לתקן. הוא לא יכול לתקן במקום אחד, לפגום במקום אחד, דהיינו בתפיסה שלו מהחוץ לפנים, ולתקן רק במקום הפנימי, בלי לייחס את זה לחוץ. אם ההתרשמות שלי, כשאני אוכל תפוח, אם הטעם המלובש בתפוח, אז התיקון שלי גם יהיה בזה שאני אברך על התפוח, ולא רק על התענוג במחשבה. למה? כי זה מה שאני מתרשם ממנו. זה מה שהנפש שלי מתרשמת ממנה. אז אם אני לא אבוא להגיד סליחה לחברי, אז לא תהיה לי את ההתרשמות הנפשית הנכונה והראויה כדי לתקן את הפגיעה בקדוש ברוך הוא דרך חברי. כי הרי לא פגעתי בקדוש ברוך הוא ישירות. פגעתי בקדוש ברוך הוא דרך חברי, אז אני צריך לתקן את הקשר שלי עם הקדוש ברוך הוא דרך חברי. לכן השיחה חייבת להיות לחברי ולא לקדוש ברוך הוא. רק באותן מצוות שבין אדם למקום, שפגעתי בקשר שלי עם הקדוש ברוך הוא באופן הישיר, אז אני צריך לבקש סליחה באופן ישיר. למרות, ואני חוזר, ולמרות שגם שכאשר פגעתי בחברי, פגעתי בקשר שלי עם הקדוש ברוך הוא. אבל בגלל שההתרשמות שלי, את הקדוש ברוך הוא בא דרך חברי, אז גם הרגש התיקון יבוא דרך חברי. ולכן לפי הרגש הקלקול, מקום הרגש הקלקול, שם מקום הרגש התיקון. קשר לשאלה השנייה, מדוע צריך ג' פעמים לבוא לחברי? ואחרי ג' פעמים אני כבר לא צריך. מדבר על חבר, כן? כמובן צריך לפייסו וצריך לראות שלא מרגיז אותו בדווקא, ואם צריך לשלוח שליחים, לשלוח שליחים. לא מדובר על אביו או על רבו, חברו, צריך ג' פעמים, אמרו לנו רבותינו. אז ג' פעמים כנגד ג' קווים, מין שמאל ואמצע, שזה מה שאדם צריך לעשות. אבל הייתי רוצה לקחת את זה לנקודה קצת יותר חינוכית אולי. או איך אנחנו נתפוס את הקשר שלי עם העולם? אנחנו באים במגע עם העולם לא כדי לתקן את העולם, אלא כדי לקבל פידבק על עצמנו לתקן את עצמנו. כשאני לוחץ על משהו מבחוץ, משהו מבחוץ לוחץ עליי כדי שאני אתקן אותי באותה נקודה. דהיינו, אם אני נתתי נדבה לעני, לא באתי לתקן את העני, באתי לתקן אותי דרך הנדבה לעני. ונזכור תמיד את המשל הזה, אם הקדוש ברוך הוא רוצה שלעני יהיה כסף, אני נותן לו ישירות. אין בעיה, יש לו מספיק כסף לקדוש ברוך הוא.
אם לא היה עושה יש מאין ונותן לו. אז למה נתן לי לתת נדבה לעני? כדי שאני יהיה נדבן. משהו שבנתינה שלי לעני, אני צריך להיות נדבן. אבא שרוצה לחנך את בנו, הוא צריך לחנך את בנו כך שהוא יהיה מחונך. שהוא יהיה, סליחה, מחנך. ואם הבן לא יתחנך, האם הוא מחנך או לא, איך הוא ידע? הוא שאל את עצמו, עשיתי כל מה שאני יכול לעשות מטעם מה שאני צריך להיות מחנך או לא, אם כן, פעלתי בי את המחנך. והדוגמה שנתנו על זה, היא אברהם אבינו, שוודאי המחנך עצום וגדול, אבל אם אין ברירה, ומלמעלה, התוצאה מגיעה ונתנו שישמעאל יהיה פרא אדם, אז למרות שהוא בנו של אברהם אבינו, הוא פרא אדם, ועשיו הוא רודף אחרי עבירות ועוונות של בני אדם. ומנסה לצוד אותם בפיו. נזכור את המשל, שכאשר אדם מתאמץ מאוד להביא מתנה לאשתו, ועושה מאמץ עליון, אבל המתנה נשברה בדרך. לעומת אדם שהביא למתנה, בלי בכלל לחשוב ולהתאמץ. מי גרם לאהוב אותה יותר? ודאי שזה שהתאמץ. למה? כי הוא פעל את הנקודה הפנימית. לא התוצאה קובעת את החינוך הפנימי, אלא היגיעה קובעת את החינוך הפנימי. לא התוצאה קובעת את החינוך הפנימי, אלא היגיעה קובעת את החינוך הפנימי. לכן, נחזור לשאלתך. מדוע אני צריך לבקש ג' פעמים ולא יותר? כי אם ביקשתי ג' פעמים, את התיקון שלי עשיתי. אם התוצאה בחוץ, ככה רצה הבורא שהוא לא יתקן, יש לו עניינים עם הבורא, לא איתי. אני את שלי עשיתי, את ההגיעה שלי עשיתי. ואם אני עשיתי את ההגיעה שלי, לא כדי לצאת ידי חובה, אלא באמת הגיעה מבפנים, אז אני כבר את הצורך בסליחה הפנימית עשיתי. אז למה אני צריך להגיע ממנו סליחה? אני יכול לעשות סליחה פנימית בלי לגשת אליו. זה אתה לא יכול. זה כבר קשור לשאלה הקודמת שלך. שאם קלקלתי בחוץ, אז אני צריך לתקן בחוץ. אם הייתי פוגע בו בלי שהוא ידע בכלל רק מבפנים, יכול להיות שבכלל הייתי צריך להגיע ממנו סליחה. מבחוץ, אלא רק מבפנים. אבל אם פגעתי פה בחוץ, לפי מקום הקלקול, שם יהיה מקום התיקון.